שלום צורי. שלום וברכה. אנחנו פעם שעברה דיברנו על ההתקפה, על ההשמדה של חטיבה עיראקית בשנות ה-60, כשאתה פיקדת על הכורדים, ואחרי זה חזרת ארצה, היית בארצות הברית, ואז נשלחת עוד פעם לכורדיסטן, שוב לפקד עליהם מפני התקפה עיראקית. אז בוא תספר איך נשלחת לכורדיסטן, מה היה שם, וספר על כל המלחמה הזאת, באיזה שנה זה היה? 73. מה זה 74. 74, אחרי מלחמת יום הכיפורים. כן. אוקיי, מה הסיפור? עכשיו, קצת לתקן, המפקד של הכורדים היה מולה מוסטפא ברזני. העוזרים שדרכם הוא ניהל את המלחמה, זה היו הבנים אידריס ומסעוד. התפקיד שלי זה היה להגיד מה עושים. זה תפקיד של מפקד. בסדר, אבל זה לא צה"ל, זה צבא אחר. כן. בסדר, אני לא, איך אומרים, פשוט לא לפגוע בכבודם, אז אני מעלה את זה, אבל לא משנה, בלאו הכי, הם עשו מה שאמרתי. הראשונה, ב-66, נגמרה בהשמדת חטיבה מספר 4, שהיא בעצם הייתה מפקדת החוד של הצבא העיראקי, ולכן גם בחרתי, כי את המערכה נגדה ניהלתי לגבות ממנה מחיר לפני שאני מקיים מילוט בכלל. אבל פה העניינים התהפכו, והחטיבה הושמדה, והצבא העיראקי כולו כותר, ודבר שלא ידעתי, זה יותר מאוחר נודע לי מפסח מלובני, שזו החטיבה שעשתה צרות צרורות לכרמלי במלחמת השחרור בג'נין. עכשיו, במשך השנים, במשך 10 שנים היו לנו משלחות שאימנו את הכורדים. היו לנו שם בתי חולים שדה, היו הרבה מאוד קציני צה"ל מהטובים ביותר שאימנו את הכורדים ועשו עבודה טובה מאוד. לקראת, או בוא נאמר, בגמר ההתשה ברמת הגולן שאחרי מלחמת יום כיפור, אני בהתשה של מלחמת יום כיפור, ישבתי חצי שנה במובלעת הסורית, על מה פיקדת? חטיבת צנחנים מילואים 317, שלפני זה הייתה 80, וכל פעם מחליפים מספרים כך שאני כבר לא עוקב. כן. חטיבת צנחנים מילואים. כשגמרתי לשחרר אותה, קרא לי צביקה זמיר, ראש המוסד, ואמר לי, תשמע, החבר שלך מולה מוסטפא ברזני בצרות צרורות, סע מהר, ותראה במה אתה יכול לעזור לו. טוב, לקחתי איתי את נתן רהב בתור עוזר, וטסנו לטהרן, הגעתי לחג'ומרן, שזה על הגבול בין עיראק לאיראן, שם ישב מולה מוסטפא ברזני, היה יחד איתו נציג קבוע שלנו, גזי צפריר, שישב שם הרבה מאוד זמן, ואמר לי מולה מוסטפא ברזני את הדברים הבאים. אתה יכול לחזור חזרה, העסק אבוד, אני לא מחזיק יותר מעמד,
הסיפור גמור. הכרתי אותו, את מולה מוסטפא ברזני, אז תמיד נתתי לו את כל הכבוד המגיע לו, אבל שאלתי איפה נמצאים הכוחות העיראקים. לפי זה אני יודע את התמונה, הם לא ידעו כלום. לא הם ולא אף אחד. גייזי, שהיה איש מודיעין שלנו שם, הציע רעיון שיש מערה בהר שקוראים לו זוזיק, נאסוף שם את כל המפקדים, נעשה תחקיר. האמת שכך עשינו. ואספנו את המפקדים, והתמונה שהייתה לי, ציירתי אותה, יש לי גם בסרטוט שנתתי לך, התמונה הייתה כזו, בגל יאלי בק על הנהר, גשר, הכורדים נסוגו, פיצצו את הגשר ונסוגו לרמת רוונדוז. העיראקים עם ציוד מכני הנדסי על כתף הר הקורק סללו דרך עפר וגלגלו לבקעת רוונדוז פלוגת טנקים שהייתה במגע עם כוחותינו, שהיו ממוקמים פחות או יותר במקום שהכוחות היו ממוקמים ב-66, שאני מיקמתי ב-66. זאת אומרת, סך הכל יורה פלוגת טנקים, כל הצבא העיראקי שכלל שתי דיוויזיות שריון, אחת ממוכנת ואחת משוריינת, פלוס 12 חטיבות חי"ר, לא פלוס, זה כולל את החטיבות של החטיבה הממוכנת, עומדים מאחרי הגשר ומחכים להקמת הגשר. שאלתי את הקצין הכורדי שפיצץ את הגשר, לפני זה הוא היה קצין הנדסה בצבא העיראקי, כמה זמן ייקח להקים? הוא אמר לי שבועיים. שאלתי את נתן שהיה חבלן מדופלם, גם אמר שבועיים. אמרתי אוקיי, יש שבועיים להכנות. ואז בדקתי איך הכורדים הגיעו עד למצב שהם הגיעו. אז הם היו יוצרים מגע מרחוק, יורים עם טנקים על דברים חשודים, הכורדים היו משיבים אש, ואז עם חטיבות שריון הם היו רצים לעומק, מנחיתים ארטילריה, אוויר. העיראקים היו רצים. כן, העיראקים היו מנחיתים. היה להם יתרון באוויר, בארטילריה, והיתרון שלא ישוער, וככה הם התקדמו שלב אחרי שלב עד אותו שלב. לכורדים היה בעצם רק נשק קל, נכון? עכשיו, שאלה טובה. ב-66 לא היה לכורדים נשק נ"ט. הפעם היה להם שלל נשק נ"ט ענקי, שכלל RPG כנשק אישי, B10, B11 שזה טולרים, כל מיני סוגי נשק נ"ט קל היה להם. לא היו להם טילים ולא שום דבר מעבר לזה. נוסף לזה, במלחמה הזו, אתה מתכוון שהיה להם שלל שאנחנו לקחנו מיום הכיפורים. יום הכיפורים וששת הימים. זאת אומרת, אנחנו סיפקנו להם נשק נ"ט. ברור. כן. אנחנו סיפקנו, האיראנים סיפקו. טוב, האיראנים לא סיפקו שלל, אלא הם סיפקו. לא, נכון. אנחנו סיפקנו שלל. באותה מערכה עמדו לרשותי 3 גדודים של ארטילריה איראנית 130 מילימטר. זו ארטילריה מכובדת מאוד. טוב, אז כיוון שהייתה לי תמונה איך הצבא העיראקי מתקדם, אז בניתי תוכנית
קודם כל, מערך קדמי של חי"ר באזורים שהיה מערך קדמי ב-66. בעומק המערך, על 2 צירים, לאורך 10 קילומטר, בניתי 2 מערבי נ"ט ארוכים וגדולים, מרחק 100-150 מטר מהכביש עצמו או מהדרך עצמה, והתוכנית הייתה שהעיראקים יבואו, יראו, הכורדים לא ישיבו אש, הם ירוצו עם החטיבות טנקים קדימה על 2 הצירים, ואז 2 המערבים ידפקו אותם, ואז מערך החי"ר יסגור עליהם, ונעדוף את ההתקפה. טוב, עברו שבועיים, נערכנו לפי אותה תוכנית, תכננתי את מערך ההגנה שהיה מבוסס על 2 מערבי נ"ט, כל אחד באורך 10 קילומטר, כאשר חוליות ה-RPG והטולרים שכבו 150 מטר מהציר. כן. ואחד הצירים היה אולי טיפה אפשר לתמרן, אבל בציר השני מי שעולה עליו אין לו יכולת תמרון. כן. ואת המערבים האלה בניתי באורך המערך שלנו. באותו זמן, עוד לפני הביצוע, התחלף גייזי צפריר עם דוד קרון, וחיכינו. לפני שנגמרו השבועיים, סיפרתי קודם על השבועיים, כן. להקמת הגשר. אז הם עוד לפני שהושלם הגשר. כן. בא אליי מולה מוסטפא ברזני, אומר, מרגלים שלי אמרו לי שהם לא יתקפו ממערב, זאת אומרת מכיוון גליה ליבק, אלא הם יבואו מדרום, מכיוון סכר דוקן. יש איזה תוואי שטח שמוביל שם, אבל אי אפשר להעביר שם שריון, ואי אפשר לנייד שם ארטילריה, ובקושי אפשר ללכת שם ברגל, לא נראה לי בשום אופן. כן. אז טוב, התעורר בינינו ויכוח, ואז הוא אמר, אם אתה תלך ותראה במו עיניך, שלא ניתן משם לעשות את ההתקפה, אני אקבל את דעתך. טוב, תמיד נטיתי לקבל את דעת, זאת אומרת, להתחשב בדעתו, והבנים שלו תמיד ביצעו מה שאני אמרתי. יצאנו לדרך, הוא נתן לנתן את המשקפת הכי טובה שלו, הוא היה אוסף משקפות, ידוע, ויצאנו לדרך, 2 הבנים, דוד קרון, נתן ואני, רכובים על פרדות, חיל האוויר העיראקי השתולל, ירה על הדרים, פגע שם בבית חולים שדה, משהו נורא. אבל המשכנו הלאה, הגענו למקום המפגש שקבענו לפני סכר דוקן עם מפקדים קורדים מהגזרה הדרומית, מה פתאום, כולם שם שלבים, ערוכים להגנה, אף חייל עיראקי לא נערך להגנה. להתקפה, כולם נערכים להגנה, וחזרנו חזרה, הוא אמר, אני מקבל את התוכנית שלך, נתן לו את המשקפת בחזרה, הוא אמר, תן את זה במתנה לצורי, זה מגיע לו. עד היום אני שומר על המשקפת, והשבועיים עמדו להיגמר, נגמרו, שום דבר לא קורה.
בדקנו מה העניינים, מסתבר שהם גמרו לבנות את הגשר, אבל הם התעצלו לשים עמוד תומך במרכז הגשר. ואז הטנק הראשון שעלה, מוטט את הגשר, והטנק עם הגשר לתוך המים. אמרתי, יפה, יש עוד שבועיים. ואז בניחותא שיפרנו את ההגנה. היו גם 7 גדודי חי"ר, להתקפות נגד, לעיבוי מערך. ערכנו גם מערך עומק, שיפרנו את ההגנה. נגמרו השבועיים הנוספים, ובקעת רוונדוז התמלאה בארטילריה, שריון, והעיראקים נערכו להתקפה, 12 חטיבות חי"ר ו2 דיוויזיות משוריינות. הם פתחו באש. 12 חטיבות חי"ר, אתה יכול להגיד שזה עוד איזה 2-3 דיוויזיות. בהחלט. זאת אומרת, בסך הכל 5 דיוויזיות תקפו. אני תמיד אומר 4, כי תלוי גם במספרי טנקים, אבל לא משנה, 4, 5. כמה כוחות היו לכם? תראה, לי היו חיילים בודדים שאספנו ואימנו, שהם לא היו במסגרות מסודרות לפי תקן של צבאות סדירים. כן, כמה חיילים? היו לנו בסביבות 25-30 אלף איש. גם כן לא מעט. נכון. והצבא העיראקי... תגיד לי, והצבא העיראקי, אתה אומר שיש 4 דיוויזיות, כמה זה בערך אנשים? מקובל, דיוויזיה לפי תקן סובייטי, היא בסביבות 10,000 איש. זאת אומרת שלעיראקים היו בסביבות 40,000. כן. כן, ולכם 20,000, 25,000. תראה, הבעיה פה, עוצמת האש, לעיראקים היה חיל אוויר, כן. הייתה להם ארטילריה בכמויות ענקיות, היה להם סוגי, וטנקים וסוגי נשק שגרמו לנו להיות בנחיתות, אז אנחנו השתמשנו יותר בשטח ובכל מיני תכסיסים. כן. העיראקים פתחו בהתקפה אווירית כבדה מאוד, וקרבו את הכוחות למערך שלנו, נתתי הנחיה לא להשיב אש, ואז דיוויזיה עיראקית אחת, אפשר להגיד, זה בסביבות 290 טנקים, בשני ראשים פרצו בשני הצירים, וחדרו 10 קילומטר לשטחנו, כשאנחנו עוד לא יורים במערכים הקדמיים אף כדור. כן. ואז על הצירים, ודיוויזיה מרוכזת, דיוויזיית חי"ר, מרוכזת תקפה אזור שנקרא גרו עומר ערה, שהמיוחד שבו זה רכש ששלוחות באופן די מתון מטפסות עליו, והיחידות הולכות על גב השלוחה. כן. הם התקרבו עד 80 מטר מאיתנו, ואז כוחותינו פתחו באש. תגיד, אני רוצה להבין משהו. הם מתקדמים אבל במעלה, אתם הייתם כן. במעלה, כן. אבל הם מתקדמים בתוך איזה ערוץ ואדי. הם לא מתקדמים בערוץ הוואדי, זה העניין, ערוץ הוואדי הוא נחות, הם מתקדמים על השלוחה. על השלוחה. כי כוחות ההגנה שלנו גם על השלוחה. אבל לא התערבבו ביניהם. אני את התקפות הנגד עשיתי דרך הערוצים, דבר כן. לא מקובל, אבל תכף אני אסביר אותו. כן.
כשהם הגיעו למרחק של 80 מטר מאיתנו, פתחנו עליהם באש, וגדוד אחד בצפון, גדוד שלנו, תקף התקפת נגד את הדיוויזיה. זה נשמע מוזר, גדוד על דיוויזיה, אבל הם פרוסים בשטח, והם עם הפנים מזרחה, ואנחנו תוקפים אותם עם הפנים דרומה. והם חדרו 700 מטר, הגדוד חדר 700 מטר לתוך מבנה הדיוויזיה, הם נעצרו, והדיוויזיה כולה נסוגה בבהלה חזרה לבקעת ראונדוז. וככה נגמרה התקפה ראשונה. כן. חיכינו להתקפה שנייה, אני פחדתי מאוד, אמרו, יש לעיראקים גז, כל מיני סיפורים, אז השתדלנו לשבת באמת על מקומות גבוהים, כי גז יש לו תכונה שהוא יורד למטה, ככה המומחים אומרים, והגיעה התקפה שנייה. התקפה שנייה הגיעה בדיוק באותה צורה, הם לא שינו את זה. כן. חוץ מדבר אחד, שעל הציר הצפוני שעליו הם חדרו, הם הסיעו חטיבה ממוכנת על נגמשים, ולא ניתן היה לתקוף מהאגף של הדיוויזיה. והדיוויזיה מתקדמת, ואז החלטתי לקיים התקפת נגד בחזית, דבר הכי מוזר שיכול להיות, וזה בערוצים שהדיוויזיה הולכת סביבם, על השלוחות סביבם, בערוצים הכנסתי 3 גדודים שחדרו לתוך מבנה הדיוויזיה. גדודים נ"ט, עם נשק... לא, גדודי חי"ר, מדובר על דיוויזיית חי"ר. נו. הדיוויזיה משוריינת על הצירים כבר חטפה את שלה. כן. והם חודרים עמוק למבנה הדיוויזיה, שוברים כיוון ותוקפים מהאגפים את הכוחות שמבודדים אותם. ובהתקפה הזו, אני לא ספרתי כמה אלפים, אבל היו שם, השטח היה מלא הרוגים, הצבא העיראקי התקפל עוד הפעם, וההתקפה השנייה נשברה. ואז אמר לי מסעוד, שזה הבן של ברזני. כשהוא התעסק עם המודיעין, הוא אמר שעל הרכס מצד שני יש יועצים רוסים עם החפ"ק של העיראקים, שהם אמרו שצריך לצופף יותר את הכוחות, והמפקדים צריכים להוביל. שאין דבר כזה, מפקדים צריכים להוביל. וכך היה, התקפה שלישית בדיוק אותו דבר, התיקון הוא שמבנה יותר צפוף, ומפקדים מובילים, מח"טים, אלופי משנה, סגני אלופים, ובאותו מבנה. באותו מבנה, אז אמרתי, גם אני אעשה התקפת נגד שלישית באותה מבנה. כן. והכנסתי עוד פעם 3 גדודים לתוך מבנה הדיוויזיה. זה היה משהו, איך אומרים, ברחו שם, לא ספרתי כמה, אבל לא הרבה. חלק גדול נשארו בשטח, והביאו לי תעודות... נשארו בשטח הרוגים. כן. הביאו לי תעודות של אלופי משנה וסגני אלופים, שהיו קדימה, אבל נשארו קדימה. וחיכינו להתקפה נוספת. כן. פה העיראקים
החליטו ללכת בדרך אחרת. מעניין, בדרום הם תקפו וזה, אבל לא היה שם לחץ שאפשר מהלכים כאלה, הם היו מבועלים מהאנדרן של 66. מה עשו הפעם העיראקים? יש הר שקוראים לו זוזיק, 1,800 מטר גובהו, הוא בתוך המערך של הערים, הם כולם 2,500, הוא 1,800, לקחו 2 פלוגות קומנדו, עיראקיות, כל חיל האוויר העיראקי וכל הארטילריה העיראקית ירו על המדרון שלו. כן. ושתי הפלוגות לאט לאט התקדמו, הגיעו לכתף המערבית, הניפו דגל והכריזו שהם ניצחו. אז זה היה המצב בעצם, אבל צריך משהו להתרחש, אז מה שקרה, הייתה גבעה יותר בעומק שקוראים לה סרטיס, שאם הם היו כובשים אותה, אז הם היו מנתקים את כל כוחותינו שהיו בצפון. ואז כל פעם הם היו כובשים, אנחנו בחזרה, על גבעה אחת סך הכל. והתפתחה מלחמת התשה רצינית ביותר, כאשר העיראקים משתמשים בארטילריה בטנקים, לנו היו גם הרבה קני ארטילריה, כולל שלל 122 ארוך, קצר, אבל זה לא מתקרב למה שהיה לעיראקים. ואז נזכרתי שביום כיפור כולם דיברו על סגרים, שלמצרים יש סגרים וסגרים. אז אמרתי, אולי נשתמש גם בסגרים. ביקשתי מהארץ שישלחו לי סגרים. מי שטיפל בזה היה הרצל שפיר, שהיה עוזר ראש אג"ם. לא, הוא היה ראש אג"ם, הרצל שפיר. ראש אג"ם. ומה שמאפיין אותו שהוא קצין מסודר, מה זה תשלחו לי? תעשה מיון, תשלח אנשים לקורס, יבואו לארץ, יקבלו הסמכה. אמרתי שיהיה, העיקר שיגיעו סגרים. והתשה נמשכה, אנחנו כבר, נתן ואני כבר עזבנו, ואז באתי בקולה, היה מטווח של סגרים. בישראל. בישראל. קצין שקוראים לו אורי ארבל, אשתו זה עדנה ארבל. כן. אימן אותם, ואמר לי שהם מצוינים, גמרו את הקורס. כמה אנשים הם היו שבאו לפה? לפה אולי פחות מ100. כן. אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל פחות מ100. כן. אורי ארבל יחד איתם נסע לכורדיסטן, נערכו בהתשה, וכשהטנקים העיראקים נחשפו, השמידו חלק גדול מהם, והצבא העיראקי התקפל, חזרה לגליה ליבק, ובזה נגמרה המלחמה של 66. הפעם זה 74, לא 76. 74. טוב, בגילי המתקדם. אז נגמרה המלחמה ב-74, למעשה אתה כבר בסוף לא היית. כן, התשה יכולה להימשך בלי סוף, כן? אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.